היי, אני גלית זמלר ואני כאן כדי לדבר איתכם על קידום חדשנות באמצעות האקתונים. בסרטון הזה אנחנו נדבר על מה זה האקתונים, מה קורה באירועים שהם האקתונים ומדוע ארגונים מובילים האקתונים. לפני שנדבר על כך אני רוצה קצת להסביר לכם על הרקע שלי כדי שתבינו איך הגעתי לעולם הזה של האקתונים. אז מה שאתם רואים פה זו רשימה של מיזמים שהייתי שותפה להם לאורך השנים, וכל ה-X'ים אלו מיזמים שנכשלו, ה-V'ים זה מיזמים שהצליחו, ואם נתמקד לרגע בשני המיזמים האחרונים, אז תוכנית יזמות לילדים ולנוער זו תוכנית יזמות שפיתחתי ושנלמדת בעשרות בתי ספר בארץ וגם בעולם. פיתחתי אותה מתוך הבנה שהיום כדי להצליח בחיים האמיתיים אנחנו צריכים להשתמש במיומנויות מעולם היזמות, וכדאי להקנות אותם לילדים כבר מגיל צעיר. המיזם השני והאחרון שם ברשימה זה היה מיזם ויקתון, מיזם להובלת האקתונים חווייתיים. את המיזם הזה פיתחתי מתוך צורך שלי בהובלת האקתונים, במטרה לשדרג את הניהול של האקתונים וגם את חוויית ההשתתפות בהאקתונים של המשתתפים. אז כל מה שאני אדבר איתכם היום זה למעשה מתוך ניסיון שלי בהובלת האקתונים. זו לא תורה מסיני, יש דרכים אחרות להוביל האקתונים ואני מציעה שתגיעו עם ראש פתוח ותלמדו מכולם. אז בואו נתחיל. מה זה האקתון? האקתון הוא שילוב של שתי מילים. האקר במובן החיובי של המילה, של מישהו שמנסה לפצח איזושהי בעיה, איזשהו אתגר, ויש לו מין דרייב פנימי לשבת ולפצח את אותו אתגר, ומרתון זה ארוך. האקתונים בדרך כלל נמשכים מכמה שעות ועד כמה ימים. בהאקתונים אנחנו לא עובדים לבד, אנחנו עובדים בצוותים, ולכל האקתון יש נושא. מהנושא הזה אנחנו גוזרים אתגר או אתגרים, ואני אראה לכם כמה דוגמאות. ההמלצה שלי אבל כארגון שמוביל האקתון, כדאי לבחור איזשהו נושא או אתגר שהארגון מתמודד איתו, כי אם כבר אנחנו עושים האקתון אז בואו נרוויח פתרונות שאנחנו יכולים להשתמש בהם אחר כך. אז בואו תראו, למשל באגודה להגנת הילד עשינו האקתון שהמטרה שלו הייתה לשפר את הנעשה באלי, באגודת אלי, מתוך מטרה לשדרג את כל הפעילות שנעשית שם, וגם מטרה שנייה הייתה זה איך להפוך את הקהילה שהיא ברובה של פרילנסרים לאנשים שמרגישים שהם קהילה, שהם ביחד, שהם שותפים לאותו ארגון ולא כל אחד ככה לעצמו. נושא אחר של האקתון היה האקתון זוכרים ועומדים לצידם, האקתון ברמה הארצית שהובלנו לקראת יום הזיכרון, ובהאקתון הזה המשתתפים היו צריכים למצוא פתרונות לשימור הזיכרון והנצחה של חללי מערכות ישראל ופעולות האיבה, מתן מענה לאתגרי היומיום של המתמודדים עם השכול, נכי צה"ל, הלומי קרב, נפגעי פעולות האיבה, משפחותיהם וקרוביהם. והאקתון נוסף זה האקתון שהוביל קק"ל קנדה בנושא משבר האקלים, נושא שמעסיק את כולנו וגם מאוד קרוב לקק"ל. עוד האקתון שעשינו עם הסינים, ששם יש בעיה מאוד קשה עם הקשישים, זה איך לשפר את איכות החיים של הקשישים. אז אתם רואים שאפשר לבחור מגוון רחב של נושאים, אז כמו שאמרתי, ההמלצה לבחור נושא שהארגון מתמודד איתו ויכול לעזור בפתרון בעיה של הארגון. אבל אם אין לכם כזה נושא, ובכל זאת אתם רוצים להעביר את החוויה הזאת של ההאקתון, בגלל כל היתרונות האחרים שיש לה, אז ההמלצה שלי היא להיעזר באתר של ה-SDG ישראל. פה אתם רואים את האתר, יש פה את 17 היעדים של האו"ם לפיתוח בר קיימא. אם תלחצו על כל אחד מהם, אתם תקבלו עוד תתי סעיפים. למשל, אני לוחצת פה על הדג והים, אז אנחנו נראה שהמטרה פה זה שימור ופיתוח בר קיימא באוקיינוסים, ימים ומשאבים ימיים לפיתוח בר קיימא, ואם נלחץ על כל אחד מהם, אז אנחנו למעשה עושים עוד drill down ויורדים לתת נושא. לחצתי פה, אז עד שנת 2020, מה שכבר היה, ניהול בר קיימא והגנה על המערכת האקולוגית של הים, החופים, על מנת להימנע משינוי מהותי לרעה וכו'. וכך אפשר לחזור ולבחור נושא אחר ותת נושא אחר. זה במקרה שאין לכם נושאים, ואתם יכולים לבחור פה נושא שהוא מעסיק ברמה העולמית, כלומר אפשר למצוא פה פתרונות לאתגרים ברמה העולמית. אז כמו שאמרתי לכם, בהאקתון אנחנו עובדים בצוותים. מה זה אומר? זה אומר שהצוותים מנסים למצוא פתרונות טובים, כל אחד מנסה למצוא למעשה את הפתרון הטוב ביותר, כי בסופו של דבר מדובר בתחרות.
ההאקתון מתנהל באווירה של תחרות בריאה, תחרות מקדמת, והצוותים מנסים שהפתרונות שלהם הם אלו שיבחרו בסופו של דבר. את ההאקתונים אנחנו יכולים לעשות בליווי מנטורים. המנטורים הם אנשים שיש להם איזשהו ערך מוסף שהם מביאים איתם להאקתון. זה יכול להיות שהם מומחים בנושא של ההאקתון, יכול להיות שהם יודעים איך להכין מצגות, הם יודעים איך לעשות את הפיתוח העסקי, הם יודעים איך לזקק רעיונות, אבל יש להם איזשהו ערך מוסף מעבר לזה שיש למשתתפים. ואפילו גם מישהו אובייקטיבי מהצד שיכול לתת את האינפוטים שלו. בהאקתונים הצוותים עובדים ומפתחים את הרעיונות שלהם על פי מתווה שאנחנו מכינים להם מראש. וכאן חשוב שאנחנו נדייק מה אנחנו מצפים מהצוותים שהם יעשו במהלך ההאקתון. אצלנו אנחנו עובדים עם מערכת ויקטון שבה כל צוות עובד על מסמך מקוון משותף וככה גם יכול לתרום וזה מאוד מאוד דינמי, אבל אפשר לעשות את זה גם על דפים וזה בסדר גמור. בואו אני אראה לכם לדוגמה מה אנחנו עושים אצלנו. למשל פה, הם רושמים מי הם חברי הצוות, מסבירים את הרעיון שלהם במשפט אחד, נותנים שם למיזם, מתארים אותו בהרחבה, על איזה צורך הוא עונה, מה הסיפור שלו, זה מאוד יעזור להם אחר כך בהמשך עם סיפור המיזם, זה נקרא סטורי טלינג, מה המטרות של המיזם, מי קהל היעד, איזה אלטרנטיבות, כלומר מי המתחרים, איזה פתרונות כבר קיימים שיכולים להתחרות במיזם, ואז מה מיוחד במיזם שלכם לעומת הדברים האחרים, וכולי וכולי. הצוותים מעלים את הרעיונות והם מפתחים אותם, ובסופו של דבר אנחנו צריכים לבחור את הצוותים המנצחים, את הרעיונות הזוכים. וכדי שנעשה את זה אנחנו צריכים למעשה להגדיר קריטריונים לדירוג הרעיונות. וגם פה חשוב מאוד לחשוב ככה טוב מה הקריטריונים שלפיהם נדרג את הרעיונות, כי כדי שנקבל רעיונות שהם איכותיים, שיש לנו מה לעשות איתם ואפשר להמשיך ולפתח אותם. ופה אני רוצה רגע לעצור ולומר שמאוד מאוד חשוב שלהאקתונים יהיה המשך. המשך במובן הזה שלפחות הרעיונות הזוכים יקבלו איזשהו ביטוי ומימוש בהמשך. כי להשתתף בחוויה של האקתון זה ממש כיף ונחמד, אבל אם לא רואים שיש לזה תוצאות, אז יכול מאוד להיות שבפעם הבאה אנשים לא יראו טעם להשתתף באירוע הזה. אבל אם כן יש תוצאות, אז אנשים ירצו להמשיך ולהשתתף וגם לתת תועלת לארגון. אז אני מראה לכם פה קריטריונים לדירוג רעיונות שהם רק דוגמה, אנחנו מבקשים מהם למלא את כל סעיפי המסמך המקוון שהראיתי לכם, זה מבטיח לנו שהם באמת חשבו על כל הדברים שאנחנו מצפים מהם לחשוב עליהם ופיתחו את הרעיון בצורה מקצועית. אנחנו רוצים שהרעיונות יהיו חדשניים ויצירתיים, משהו שעוד לא נעשה בארגון עד עכשיו, שיהיה להם אימפקט לרעיונות האלו, כלומר שתהיה להם השפעה רחבה, שהם יהיו משמעותיים, כמובן שהם יהיו ישימים, משהו שאפשר ליישם בארגון, ואנחנו גם נותנים להם דירוג על האופן הצגת הרעיון. את הצגת הרעיון קוראים לזה בדרך כלל פיץ', מה שנקרא נאום המעלית, זה הסבר קצר על הרעיון, שנמשך משהו כמו 2.5 דקות עד 5 דקות, בדרך כלל את ההסבר על הרעיון עושים בליווי מצגת, אבל לא חייב מצגת, אנחנו גם לפעמים מבקשים, וזה שוב, זה תלוי במשך הזמן שאנחנו מקצים להאקתון ובמשאבים שיש להאקתון ובאופי של המשתתפים בהאקתון, אנחנו לפעמים מבקשים מהם גם להכין איזשהו דגם, דמו, אב טיפוס, משהו שממחיש את הרעיון. ובסוף אנחנו מכריזים על הזוכים של ההאקתון בהתאם לאותו דירוג. עכשיו תראו, הדירוג הוא יכול להיות על פי השופטים, דירוג השופטים, וגם פה אנחנו עושים את זה באופן מקוון, אבל אפשר גם לעשות את זה ידני או טופס שיתופי באקסל, מה שנוח לכם. אני מאוד ממליצה גם לעשות מעבר לדירוג של השופטים, גם דירוג על פי חביבי הקהל. יש לזה משמעות מאוד גדולה, משום שזה מאלץ את המשתתפים להרים רגע את העיניים ולהסתכל גם על מיזמים אחרים ולא להתרכז רק במיזמים שלהם. אני בדרך כלל מאפשרת לבחור 3 מיזמים שהם חביבי הקהל, הם יכולים לבחור את שלהם ועוד 2 אחרים. אז אני חושבת שזה מוסיף לחוויה של ההאקתון. בהאקתון, כשאנחנו מנהלים אותו, אנחנו דואגים לעשות מדי פעם הפסקות.
ההפסקות האלה הן בדרך כלל הפסקות של הרצאות קצרות, אני משתדלת שהן יהיו קצרות, לאנשים אין כוח היום לשמוע הרצאות ארוכות, סדנאות שיהיו חווייתיות, שיהיו כיפיות, וגם אומרים שאין האקתון בלי פיצות ובלי בירות, אז גם את זה אנחנו עושים. אני אראה לכם כמה דוגמאות מההאקתונים, אני רק אומר שהאקתונים יכולים לבוא בפורמטים שונים. אז בואו תראו למשל האקתון, שאפשר לקרוא לו האקתון היברידי, אבל גם למונח היברידי יש משמעויות שונות, וכבר עשיתי האקתונים היברידיים וכל אחד מהם נראה אחרת. אז בהאקתון הזה למשל, חלק מההאקתון התנהל בזום, וחלק בבית מלון באילת. ופה אתם רואים כאן שהתכנסנו בחלק השני באילת. ובכלל החוויה של להוציא את העובדים מהארגון למקום אחר, היא מוסיפה לחוויה של ההאקתון ולאירוע כולו, אני מאוד מאוד ממליצה. והנה דוגמה מהשתתפות בסדנה בהאקתון, ואתם רואים את החיוך על פני האנשים והם נהנים וזה חשוב. האקתונים אפשר לקיים את כל כולם ברמה הווירטואלית מקוונת, ובמקרים האלו כשעובדים בצוותים אז למעשה הם עובדים בחדרים, והמנטורים יכולים להסתובב ביניהם או ממש להיות צמודים אליהם. ואם עושים האקתונים שהם וירטואליים, אז אין שום סיבה שלא נעשה האקתונים בינלאומיים, כמו שאתם רואים שעשינו, וזה פשוט נהדר, זה מוסיף לחוויה מעבר להאקתון עצמו, גם את העניין של התרבות והשפה והיכרות עם אנשים אחרים, משהו מאוד מאוד עוצמתי. אני אראה לכם רגע פה סרטון קצרצר, מהאקתון שעשינו באוניברסיטת רייכמן, במרכז הבינתחומי בהרצליה, ואתם רואים, כל המשתתפים עובדים ככה, זה היה בשני חללים והם צפופים, ויש את החוויה הזאת של ביחד ומתחרים, ואפילו שאפשר לגשת ולראות מה אחרים עושים. אז עכשיו נדבר על לוז של האקתון. עכשיו, מה שאני מראה לכם פה זה איך שאני אוהבת להעביר האקתונים, ואני אוהבת שבהאקתונים לא משנה כמה זמן האקתון נמשך, הצוותים מרגישים שהם צריכים להיות על זה, שאין זמן, שהאירוע הוא מאוד דינמי, שעוברים מדבר לדבר, משלב לשלב, אני חושבת שזה מוסיף הרבה מאוד לחוויה של ההאקתון. אז בדרך כלל אנחנו מתחילים האקתון עם ההצגה של נושא ההאקתון והאתגרים לפיצוח, בהחלט ייתכן מאוד שהצוותים, וזה קורה בדרך כלל, הצוותים כבר יודעים מראש מה נושא ההאקתון ומה האתגרים לפיצוח, אבל אנחנו גם מציגים את זה גם בתחילת ההאקתון עם איזה שהם דברי ברכה, כדאי גם איזושהי הרצאה קצרה על נושא של ההאקתון. אחר כך הצוותים עובדים ביחד והם עושים את שלב האידיאשן, הם מעלים רעיונות לפיצוח האתגרים, מבלי לסנן אותם ובאופן פתוח, ואז אנחנו מציגים בפניהם את הקריטריונים לבחירת הרעיונות הטובים ביותר, והם בהתאם מסננים מבין כל הרעיונות שהם העלו את הרעיונות שלהם, ובוחרים את רעיון אחד הטוב ביותר מבחינתם, שאיתו הם יתקדמו במהלך ההאקתון. בין לבין, כמו שאמרתי לכם, אנחנו עושים הרצאות קצרות, סדנאות כיפיות, הברייקים האלה מאוד מאוד חשובים להאקתון, וגם עושים הפסקות של בירה, של פיצות, של מינגלינג, גם משהו שהוא מוסיף לאווירה בהאקתון. והצוותים ממשיכים לעבוד על ההאקתון, הם ממשיכים לתכנן את המיזמים בהתאם למתווה שהכנו להם, וחושבים איך לממש אותם, הם מכינים מצגות ופיצ'ים, אנחנו גם בדרך כלל עושים להם סדנה והרצאה על איך מכינים כזאת מצגת ואיך מכינים פיץ', לא תמיד כולם יודעים. והצוותים עומדים בפני הקהל ומציגים את הרעיונות שלהם בפני השופטים. אנחנו מסכמים רגע לפני הסוף וההכרזה על הזוכים, אנחנו מסכמים את חוויית ההאקתון, איך היה למשתתפים, איך היה למנטורים, איך היה לכאלה שבאו כמבקרים, חשוב לשמוע איך היה, ואז אנחנו עושים את שלב בחירת חביבי הקהל והמנצחים על פי השופטים. אז בואו נראה תוצרים של האקתונים, ככה לתת לכם תחושה, ולי מאוד מאוד חשוב שתדעו שהאקתונים אולי הם הגיעו אלינו באמת מעולם ההייטק, אבל הם ממש ממש לא חייבים להיות הייטק וטכנולוגיים, כמו שהראיתי לכם עם האגודה להגנת הילד, הפתרונות שם לגמרי לא היו טכנולוגיים. אז, אבל כן נתחיל עם איזשהו תוצר טכנולוגי, אומרים שכיפת ברזל, מיזם מדהים, שכנראה נולד בהאקתון שהתקיים בשנת 2005, ועם השמועה הנכונה אני חושבת שזה פשוט מדהים.
מיזם טכנולוגי אחר שאני מכירה של חברה שהיא מורה, היא השתתפה בדאטאטון בירושלים, ובעקבות אותו דאטאטון עלה לה רעיון למיזם שנקרא נקודה טובה, קוראים לה רחלי אביגד, והמיזם הזה יוצר שיח חיובי בין הורים, מורים לתלמידים ומשפר את כל האווירה ביניהם. והנה מיזם שמתוך ההאקתון זוכים ועומדים לצידם, ביישוב קדומים הם החליטו לטעת חורשה לזכר הנופלים של היישוב, ומדובר בתלמידות אולפנת להבה בקדומים. הם הלכו וראיינו משפחות של נופלים ותיעדו את הכל, ועל כל עץ הם שמים QR קוד שאפשר לסרוק ואז לקרוא על אותו חלל. וכמו שאמרתי לכם באגודה להגנת הילד, הפתרונות היו לגמרי לא טכנולוגיים, אלא יותר כאלו שמקרבים בין הפרילנסרים ומשדרגים את פעילות האגודה, והרעיונות היו נהדרים. אז למה להפיק האקתונים? בואו נראה. יש כמה סיבות טובות. אחת, זה אנחנו מקדמים חדשנות שמגיעה מהשטח. זה אומר שאנחנו לא מנחיתים מלמעלה חדשנות, שאז הרבה פעמים יש הרבה התנגדויות ליישום שלה, אלא אנחנו מקדמים חדשנות שמגיעה מהשטח, מהעובדים, ואז המחקרים מראים שכשזה נעשה כך, יש הרבה יותר מוטיבציה לאפשר להם להצליח ולהטמיע אותם, ולכן הם הרבה יותר מצליחים. אנחנו יוצרים אירועים שיש בהם תחושה של מעורבות, של שותפות, אנחנו משתפים אותם באתגרים שהארגון מתמודד איתם, והמשתתפים מרגישים שהם מעורבים ותורמים להצלחה של הארגון. אנחנו מעצימים ומפתחים את המשתתפים, דיברנו על סדנאות, כל האירוע בכלל נעשה באווירה של תחרות יזמות, ומהעולם הזה של היזמות יש שם הרבה מאוד מיומנויות מעולם היזמות שהמשתתפים מביאים לידי ביטוי. אנחנו ממנפים את חוכמת ההמונים, החוכמה לא נמצאת רק בדרג של ההנהלה, לפעמים להפך, למטה. זה אחד האירועים שאני לא יודעת אם יש עוד כאלה שאנחנו מקבלים מגוון רחב של פתרונות ישימים, כי הגדרנו קריטריונים לאתגרים שהארגון עומד בפניהם בזמן קצר. באמת שאני לא יודעת אם יש עוד אירוע שיכול לתת כל כך הרבה פתרונות טובים בזמן קצר. ובסופו של דבר מדובר באירוע שהוא חווייתי, מגבש, וגם יש לו אימפקט. אז זה היה למה כארגון אנחנו רוצים להפיק האקתונים. אבל כשאנחנו הולכים להפיק האקתונים, אנחנו גם צריכים לחשוב על הצד של המשתתפים. כשהם שואלים את עצמם, למה שנשתתף בהאקתון? וגם פה אנחנו צריכים לחשוב על מה יוצא לי מזה. אז בואו נראה. א', זו הזדמנות של המשתתפים להביא לידי ביטוי כישורים, יכולות וידע שיש להם, ולאו דווקא באים לידי ביטוי ביומיום, בתפקיד שבו הם עוסקים. זו הזדמנות נהדרת מבחינתם לנטוורקינג, אמנם, ובמיוחד אם אנחנו מצוותים לצוותים שאנחנו לא ממש מכירים, ובזמן הקצר הזה של ההאקתון אפשר להגיע להיכרות עמוקה, כי עובדים תחת לחץ, הם מוצאים מהאנשים הרבה מאוד דברים, ורצון גם להצליח, אז הם מכירים אחד את השני לעומק. זו הזדמנות להשפיע אם הרעיון של הצוות שלנו אכן ינצח וייושם אחר כך, אז הנה אנחנו מצליחים להשפיע פה על הארגון. מדובר כמו שאמרנו בפיתוח אישי ומקצועי, זה אירוע שכיף וחשוב כאן שזה יהיה כיף למשתתפים. אני רוצה רגע לומר כאן משהו שלא אמרתי קודם, כל הלוז הזה שנראה גם מאוד עמוס וגם מה יוצא לי ואיך לארגן ולמה, אז דורש חשיבה על הפרטים, ככה שבאמת כולם יפיקו את המרב מאותו האקתון. האירוע הזה יוצר תחושה של חיזוק המשמעות ותחושה של שייכות, משהו שאנחנו מאוד מאוד מנסים היום ליצור בקרב העובדים בארגונים, לאור כל השינויים שנעשים היום בשוק העבודה, והנה האירוע הזה מחזק את התחושה של השייכות והמשמעות. אנחנו מאפשרים למשתתפים להתנסות בחוויה מעשית מעולם היזמות, והיום כולם ככה מסתכלים על היזמים באיזושהי רצון גם להיות כמוהם, והנה אנחנו מאפשרים להם להתנסות בחוויה הזאת ככה בקטן. יש כאלו שנהנים מכך שבמהלך ההאקתון הם פיתחו איזשהו רעיון למיזם, והנה יש להם פרויקט לתיק העבודות. כמובן שאם הארגון מציע פרסים אז זה נהדר, ואז זוכים בפרסים ואוהבים את זה, אבל גם אם הפרסים הם לא משהו משמעותי, עצם ההכרה
אם זכינו לזכות בהכרה הזאת מצד כולם, זה כבר משהו משמעותי וחשוב למשתתפים. וגם מנטורים, שופטים, מרצים שמזמינים אותם להאקתון, מה יוצא להם מזה? אנחנו למעשה ממתגים אותם ככאלה שהם מומחים, ולכן הם רוצים להיות חלק מהאירועים האלה. אחרי שדיברנו על למה לארגן האקתון ומה יוצא לי מזה ומה קורה בהאקתונים, אז למי מתאים להוביל האקתונים? אז אמרתי לכם כבר שברור שבהייטק האקתונים הגיעו משם, אבל כמו שאתם רואים, ואני כבר הובלתי האקתונים לארגונים שהם לגמרי לא הייטק, זה יכול להיות מתאים לכל חברות שהן נותנות שירותים בתחומים שונים, ארגונים ועמותות שלא למטרת רווח, ארגונים ממשלתיים, מוסדות חינוך, חברות עסקיות, כל מי שיש לו הרבה בעלי עניין שיכולים לקחת חלק בהאקתון, והבעלי העניין האלה יכולים להיות עובדים, לקוחות, ספקים, כל מי שהוא חלק מהארגון ויכול לתרום בסופו של דבר להצלחתו. אז עד כאן לגבי האקתונים, אני מאוד מקווה שהצלחתי לענות על שאלות שהיו לכם, ועכשיו תורכם. אז שיהיה בהצלחה, ואם תרצו להוביל איתנו עם צוות ויקתון את האקתון שלכם, נשמח מאוד.